שלום, במערכת החדשה של חלקו ניתן להזמין ישירות מהאתר על פי קטגוריות ועל פי מוצרים. זה נקרא מערכת ההזמנות של חלקו. ניתן לחפש כל מוצר על פי מקט, שם או המותג עצמו. נניח אני מחפש פטיש, מיד אני מוצא את כל הפטישים שקיימים במערכת ואפילו פטישון חציבה, כי המילה פטיש נמצאת בו, ואני יכול ללכת ישר למוצר, ואז אני יכול לקבל בחירה של איזה סוג פטיש, הנחת קנייה, לשתף, להוסיף לסל, להמשיך בקניות וללכת חזרה לדף הבית, בו אני רואה את כל הקטגוריות הרלוונטיות, אם זה במלל או בתמונות, נגיד בצל לייזר. יש לי פה כל מיני מוצרים, מודדי מרחק, פסל לייזר, לדוגמה. אני יכול להוסיף את זה רשימת האהובים עליי, להחליף מוצרים. כמו שסל הקניות מתעדכן כל הזמן, הוספתי. ניתן גם להוסיף כמויות. ברגע שזה בסל הקניות, אתם רואים שיש פה V. בואו נוסיף גם את זה. זה המשך ונמצא בסל הקניות. מספר פרטים שיש בתוך כל דף מוצר זה כמובן התמונות לגבי המוצר פלוס אינפורמציות. נניח רגע לסל הקניות, יש פה בעצם את המוצר, המקט שלו, המחיר. אני יכול כבר פה לשנות את כמות של המוצר או למחוק אותו. אם יש לי קופון שנותן לי הנחה אני יכול להשתמש. יש מוצרים מומלצים שאני יכול להציע בזמן ה-check out. שימו לב, ירד המחיר, ניגש לקופה לתשלום, אז אני מכניס את האימייל וסיסמה, וזה הכל. אני בוחר איזה צורה אני רוצה לשלם, פקס, טלפון, או לשלוח לחלקו הזמנת רכש.